טקס חלוקת הפרסים של תחרות היינות הבינלאומית טרה וינו ישראל 2015. ארבעת הימים האחרונים היו הימים העמוסים ביותר של חבריי לצוות הפקת תחרות טרה וינו, והנה הגענו לערב הגאלה התשיעי. תחרות טרה וינו, שזו הילה השנה התשיעית, היא תחרות היין הבינלאומית היחידה בישראל והיחידה שמעמידה להערכה בשורה אחת יינות ישראלים ויינות מחול. התחרות גם מאפשרת לרבים מהייננים ללמוד מתוך ראייה בלתי משוחדת על היינות שהם עצמם ייצרו. זכינו במהלך השנים להיות מקפצה עבור יקבים ישראלים אשר שלחו עם השנים שורשיהם עמוק לקרקע תעשיית היין הישראלית. גם בחול נישא שמה של התחרות למרחוק. באותה תחרות אליה נשלחים יינות מחול ומגיעים לשפוט בה שופטים מכל קצוות תבל, המהווים כמכלול את מגוון הסגנונות והטרנדים המובילים בעולם. השנה התחרו 448 יינות מ-21 מדינות ויותר מ-200 יקבים. בזכות החסות שפורס ארגון ה-OIV על תחרות זו מדי שנה, אנו זוכים לפגוש יינות גם במדינות המוכרות, לצרכן היין ישראלי מעט פחות, פרו, אקוודור, קולומביה, צ'כיה, סלובקיה ועוד. בשנים האחרונות אנחנו, ענף היין, מתמודדים יותר ויותר עם השאלה כיצד להגדיל את רווחיות הענף ואת סיכויי ההישרדות שלו. זאת כיוון שהאתגרים העומדים ויעמדו לפני תעשיית היין בשנים הקרובות הם רבים. לצד הקשיים, אנו מקווים לראות בייצוא יין ישראלי את אחד האופציות לצמיחת הענף, וזאת מבלי לשכוח את התגברות התחרות בעולם, ירידת מחירים בחול ולאתגרים נוספים כמובן. אנחנו חייבים להמשיך ולשים דגש על שיפור האיכות. אנחנו חייבים לחפש ולמצוא פתרונות שיווקיים חדשניים שיאפשרו לנו לשווק ולמכור את היין שלנו בצורה חכמה ובתקציבים קטנים יחסית. אנחנו חייבים, אבל חייבים, לזכור שהצרכנים המודרניים לא יקנו יינות או מוצרים אחרים שלא מתאימים לדרישות שלהם, שלא עומדים בקריטריונים שלהם לאיכות ותמורה למחיר. התפקיד של טרה וינו הוא להציג בפני הצרכן את המיטב, להקל עליו את הבחירה ולמקד אותו ביינות הטובים שיתנו תמורה לכספו, יינות ישראלים ויינות מיובאים כאחד. הרשו לי להזכיר לכולנו שעולם היין הוא עולם של שיתוף, הן במובן של שרינג והן במובן של קורפוריישן. בין אם מדובר בחברים שחולקים ביניהם בקבוק יין, ובין אם מדובר בעניינים שמשתפים ביניהם פעולה, נותנים עצה ומסייעים. טרה וינו לא הייתה מה שהיא ללא שיתוף הפעולה של יצרני היין ושל השותפים שלנו לדרך. אני מבקש להודות לכל אלה. אני רוצה לאחל לתעשיית היין ולצרכני היין, כי הממשלה שתיבחר בבחירות הקרובות תלמד לאמץ את חזונן של מדינות היין, בהם היין הוא נדבך תרבותי חשוב עד כדי הפיכה לאחד מסמלי המדינה, ואין שום סיבה בעולם שישראל לא תעמוד ביד הזה. זאת ניתן להשיג על ידי העצמת התעשייה, חקיקה מתאימה, תקינה ופיקוח שכל כך חסרים לנו. אני מאחל שנזכיר להחזיר את ישראל לימים בהם יינות גדלו בקרמי האדמה הזו ונפוצו לכל רחבי הגלובוס כגאווה מקומית ובינלאומית. אני קורא מכאן להפסיק את דילול הניסיונות להעמיד בישראל תעשיית יין גאה. אני קורא לכל המעורבים בדבר להתאחד וללכת יחד אל המטרה, מטרה משותפת אחת שבסופה תהיה לתעשיית היין שלנו זהות, מעמד ויוקרה בארץ ומחוץ אליה. בבקשה, לחיים.